Eilet oleda Noach, Noach, Ish tzadik, tamim haya betoratav, et Elohim hitalach Noach, vayole Noach shoshavanim, et shem, et chom v'et yafet, v'tishachay et ha'ar l'tifne Elohim, v'timalei ha'ar et chomas, vayar Elohim, et ha'ar et v'nine nishkasat, Kishri kobasar et arko al haaretz. Vayomer Elohim lenoach. Kit kobasar ba lefanai. Kimala haaretz chamas mitnehem. Vineni mashisam es haaretz. Ase lecha teva ate gofer. Hinim tase et ateva. Vechavarta ota mipaitu mechus bekofer. וזה אשר תעשה אותה שלוש מאות אמה אורך התיבה, חמישים אמה רחבה ושלושים אמה קומתה, צהר תעשה לתיבה, ואל המעלה תחלנה מלמעלה ופתח התיבה בצדה תעשים תחתיים שנים ושלישים תעשה, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחית כל בשר אשר ברוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגבל, והוקים אותי את ביתי איתך, ובאתה אל התיבה אתה ובניך, ואשתך ואנשי בניך איתך, ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל תביא אל התיבה לחיות איתך, זכר כבהיל, מהעוף למיניהו, מן הבהמה למינה, מכל רמס אדמה למיניהו, שניים מכל יבואו אליך לחיות. ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל ואספת אליך, והיה לך ולהם לאכלה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אותו אלוהים כן עשה.